לכל חברה מסחרית, כמו לכל אדם, יש עידן ההולדת, עידן הבגרות ועידן הקמילה. אז יובל דרור, שהוא מין סוציולוג של ההייטק, יספר על פריחה מהירה מדי, משך חיים קצר מדי, וקמילה עצובה, וכל זה תוך 15 שנה. בדיוק, 15 שנה, חיי כלב יש לחברות האלה, הם כבר כאילו בנות 90. אני מדבר על שתי חברות שבשבועיים האחרונים נקשרו בשם של שתיהן שערוריות. אחת היא אמריקה אונליין, AOL, והשנייה היא יהו. אז בואו נתחיל מ-AOL. AOL בתחילת שנת 2000 מתמזגת עם טיים וורנר בעסקה של 164 מיליארד דולר. היא בולעת את טיים וורנר, היא הייתה עד כדי כך חזקה. אחרי 9 שנים השתיים האלה נפרדות, כי המיזוג הזה היה פשוט נורא והיום, היא היום שווה $1.5 מיליארד. זה AOL. AOL, יש להם 6,000 עובדים, $1.5 מיליארד, זהו. עכשיו, הם, כל עסקי... אנשים צעירים יותר לא מבינים מה היה משקלה של AOL, נגיד, לפני 15 שנה. בעידן היית... שלפני שהיה גוגל. היא הייתה ספקית האינטרנט הכי גדולה, היא הייתה האינטרנט. היא נתנה ממש אינטרנט. בקיצור, עסקי האינטרנט זה לא מה שהיה פעם, ולכן היא נכנסה לתחום התוכן. לפני שנה היא קונה את הבלוג הטכנולוגי המפורסם ביותר בעולם, TechCrunch, שהוקם על ידי איש די שנוי במחלוקת בשם מייקל ארינגטון, משלמת 25 מיליון דולר. TechCrunch כזה טכנולוגי, נכון, זה חידושי נכון, טכנולוגיה. בדיוק. אחרי 3-4 חודשים, קצת יותר, היא קונה את הפינגטון פוסט. דיברנו על זה ב-$300 מיליון. זה הבלוג החשוב ביותר. נכון. והיא נכנסת לתחום התוכן, ואריאנה הפינגטון הופכת להיות לבוס של מייקל ארינגטון. עכשיו אנחנו מגיעים לסיפור של היום. מייקל ארינגטון הוא לא עיתונאי. הוא אומר, אני לא עיתונאי, אני כל האתיקה, השמטיקה הזה, זה לא מעניין אותי. שמה זה טוב? והוא גם משקיע בחברות באופן אישי, וגם כותב עליהם אחרי זה. וזה עושה בלגן היום. לפני שבועיים הוא הודיע, אני פותח קרן הון סיכון. אני פותח קרן הון סיכון, $20 מיליון, AOL תשקיע $10 מיליון, ואני ממשיך לכתוב פה, אין שום בעיה, אני... ו-AOL נתנו לו את זה. העניין הוא שאף אחד לא שאל את אריאנה הפינגטון. וכשהיא שמעה על זה, היא פחות או יותר אמרה על גופתי. אין כזה דבר, יש פה ניגוד אינטרסים כל כך ברור. התחיל שם מאבק אימים, שמייקל ארינגטון נותן ממש אולטימטום. והוא אומר, תראו, או שתיתנו לי פה חופש מוחלט בטקראנץ', או שאני אקנה בחזרה את האתר. וכל המאומה הזאת ממש מוציאה את AOL בצורה ממש לא טובה. באמת, שבועיים נוראים שבסופם בועטים אותו החוצה, את מייקל ארינגטון. הוא אומר, החלטתי לעזוב, ובידיעה שמים מרכאות על החלטתי. איזה החלטת וזה נעליים, בעטו אותך. זה הסיפור של AOL. הסיפור של יהו הוא לא פחות עצוב. יהו, אני שוב מזכיר נשכחות, בשנת 2008, בראשית 2008, מייקרוסופט נורא רוצה לקנות אותה. אתה זוכר, היה סיפור שהם רצו לקנות אותה. הם רצו לקנות אותם ב-44 מיליארד דולר. ומנכ״ל יהו אומר, 44 מיליארד דולר, עלינה, זה לא מספיק כסף, אנחנו רוצים יותר. היא שווה היום $18 מיליארד, והיא פשוט... היא קמלה. היא חברה שלא מוצאת את דרכה. שמע, ירון, אני כל היום, כל אייטם יש לי לבכות. תוציא את המתחתות שלך, בדיוק. אני כל הזמן עם הבכי, אני בדי, באמת, כמה אפשר לבכות? אבל תשמע, יהו אז... זה טוב לבכות, זה טוב לבכות. גבר צריך ללמוד לבכות. ועוד בסוף יש לנו פיוטים. כן. זה גמר, די, באמת. מה הסיפור של יהו? בוא אני אצפר לך אנקדוטה קטנה. כאשר לארי פייג' וסרגי ברין, המייסדים של גוגל, הם כאשר מפתחים את האלגוריתם שלהם, הם באים ליהו ואומרים, תקנו. יהו הייתה הדבר הכי גדול בעולם, ויהו אומרים, לא, זה לא מספיק מעניין. זאת יהו הגדולה. לפני שבועיים, הם לוקחים את המנכ"לית שלהם, שהם גייסו אותה לפני שנתיים, ומפטרים אותה בטלפון. פשוט בשיחת טלפון, אתה יודע, בכל זאת, במנכ"לית של חברה ציבורית, מפטרים אותה בטלפון, והיא כותבת על זה. ואחרי זה מתראיינת ואומרת, הדירקטוריון הם חבורה של מטומטמים. והיא הייתה אמורה להישאר בדירקטוריון. וזה היא אמרה לפני שהיא פתרה. אחרי שפיתרו אותה, היא אומרת, הדירקטוריון שפיתר אותי עם חבורה של אבלים, היא הייתה אמורה להישאר בדירקטוריון, היא גם עוזבת את הדירקטוריון. ועכשיו... היא הייתה אז בארץ, נכון? קארול בארץ, נכון, אני חושב שהיא הייתה בארץ, נכון. בין שהשמועות בכלל על מה שהיא אמרה על חבריה על הדירקטוריון, התפשטו מכאן.
כן. יש לנו משקל בדרמה אתה הזאת. אתה חושב שזה כן, זה בעצם אנחנו. כן, זה אנחנו. אנחנו השחקן העיקרי. בקיצור, יש לנו פה שתי חברות ענק, שהן היו באמת הליבה של חברות האינטרנט בשנות ה-90, והן מגיעות לסוף דרכן. אני, אתה יודע, מוקדם לקבור אותן. בכל זאת, הן כן. שתי חברות שעדיין יש להן מה לדבר. זה נראה ממש לא טוב. אני חייב לומר לך בכל זאת. צריך לדעת שבגילנו, בגיל של ירון ושלי, אנחנו חייבים להיות מאוד סלקטיביים על מה, ממה אנחנו מתאבלים. כן. כי אנחנו כבר באמת סופגים כל כך הרבה כמה מכות, אפשר. וכמה אפשר כמה וכל אפשר. זה.